בשבוע שעבר ביום שני, ה7/10, חשפנו מנהרת טרור שחדרה לתוך שטח מדינת ישראל, בקרבה לכוחותינו, בקרבה ליישובים שנמצאים סמוכים לגבול עם רצועת עזה. מדובר במנהרת טרור שלישית שנחשפת בתקופה האחרונה סביב רצועת עזה. מנהרות הטרור האלה הן הפרה בוטה של הריבונות של מדינת ישראל. אם החמאס תממש פיגוע כלשהו ופיגוע ממנהרת טרור, היא תשלם על זה מחיר כבד, ואני חושב שרצועת עזה תיראה אחרת אחרי מימוש של פיגוע כזה. החמאס והארגונים האחרים חופרים מנהרות רבות בקילומטרים רבים. מדובר בתעשייה כוללת, זה לא חוליה קטנה שמארגנת. מדובר פה על תעשייה של מתכננים, של חופרים, של מכונות, של אמצעים, של מזכירי בתים, של מזכירי שטחים. התעשייה הזאת של תעשיית המנהרות היא תעשיית טרור לכל דבר ועניין. החמאס ניצלה באופן ציני את הכוונות הטובות שלנו להכניס חומרי בניין לתוך רצועת עזה למגזר הפרטי, כוונה שמימשנו בשבועות האחרונים כדי לשפר את המצב התעסוקתי בתוך הרצועה. במקום לאפשר את השימוש בחומרי הבניין לצריכה הפרטית ולמגזר הפרטי, היא השתמשה בהם למנהרות הטרור, ולכן החל מהיום בבוקר עצרנו את הספקת חומרי הבניין למגזר הפרטי לתוך רצועת עזה, מתוך הבנה שהחומרים האלה הגיעו לתעשייה של מנהרות הטרור. אנחנו כרגע נמצאים בנקודה הזאת, 100 מטר ממזרח לגדר המערכת, לאוברס. הנקודה הנוכחית עכשיו נמצאת 20 מטר מתחת לפני הקרקע. התנועה שמאחוריי זה המשך המנהרה לכיוון מערב, וההסתעפות שמימיני זה הסתעפות מקומית לכיוון דרום. בהיבט של פריטי מזון שנשארו בשטח, אנחנו יודעים להגיד שיש כאן מספר מקומות, דוגמה כמו הפריט מזון הזה, איזשהו מעדן מסוים שאכלו אותם במהלך חודשים יוני, יולי. זה התאריכים שהמוצרים האלה נוצרו.